כאן בעוד סרטון של שיר חדד על, נחשו מה זה? סליים. בוא נפתח אותו. היום הצבעים הם ורוד. תראו איזה יפה הוורוד הזה. וגם זה סליים שנמתח מאוד. תראו איזה נמתח. וזה נראה כמו סליים אמיתי. ורוד. ירוק זית. וצהוב. צהוב שמש. סתם, שמש זה יותר חזק כזה, זה חלש. טוב צהוב. ודבר אחרי. והדבר חביב והאחרון ויפיופי. כחול, שדומה לטורקיז. אז כולם כפיים. אנחנו היום נדבר טיפה על הסליים, ואז נעבור על איך קוראים לזה? על שומים, עכשיו פורים, נכון? ומה כל הילדים עכשיו אוהבים? גם אני ילדה, ויש לי איזה מלא, יש לי מלא נפצים. כל הילדים אוהבים עכשיו נפצים. אתם יודעים, ליד הבית שלי? כולם כל יום מפוצצים נפצים. הסבא שלי, זכרונו לברכה, ארגן שכל הילדים שלי יגורו ביחד, אז יש פרוזדור הדלת שלי, פרוזדור הדלת של דוד שלי, פרוזדור הדלת של דוד שלי, פרוזדור הדלת של דוד שלי. יש מלא, אוקיי? אז אנחנו מלא ילדים, ואנחנו כל פעם מפוצצים נפצים בחוץ, וכדינו עכשיו כל הדודים התחפשו לזקנים ולזקנות. כל הדודים אנחנו התטבענו בבית ספר, כי כולם באותו בית ספר, רק חלק בבית ספר קטן, אז הם התחפשו למשהו אחר. אז כל מי שבבית ספר שלי, הדודים שלי התחפשו לזקנים וזקנות. אז אני התחפשתי לזקנה, הבנים התחפשו לזקנות. אז אנחנו הסתובבנו ואנחנו בחוץ, אנחנו עושים כמו שהערבים עושים. הערבים מסריחים. אנחנו עושים כמו שהם עושים, אנחנו עושים אללהו אכבר. פעם שעברה התחפשנו, עשינו ככה מסכה, וצעקנו אללהו אכבר וזרקנו תיק, ומישהו זרק לנו תיק לגג. ודוד שלי טיפס. אז היום יום שישי, עוד 5 דקות דודים שלי יקראו לי, ואנחנו נשים את המסכות ואת הזה, ואנחנו נצא החוצה ונלך כאילו אנחנו שלישיית, כי באתי להגיד שלישיית פרוזק. אנחנו נהיה תשיעיית הזקנים. הילדים הקטנים לא רוצים, אולי הם יבואו עם התחפושת שלהם, אבל הם לא יצאים תחפושת בלילה. אז אנחנו עכשיו נעשה את זה עוד מעט, ונדבר טיפה על הסליים. הסליים הזה הוא ממש גמיש. וגם הסליים הזה, הירוק זית, היפיופי, וגם הוורודי. הוורוד הוא ממש כזה רך, אוקיי? יש לי אז מלא, ובואו נעבור לדבר על השומים. אוקיי, אז הבאתי את הנפצים שלי. נפץ ראשון, פתחתי אותו, אני פוחדת שזה ייפזר איתי בחדר. נפצים צבעוניים השנה, הם עשו אותם, אין לב, אני צבעוניים רק מצאתי. צבעוניים. אז יש לי פה 2 קופסאות, ועוד 2 קופסאות אצל דוד שלי. יש לנו מלא, כי הוא שומר לי, אמרתי לו שישמור לי, דוד שלי קטן. אז הנה, עידו קוראים לו, והנה נפץ. השומים לא כל כך נפצים, אני רוצה נפצים ממש, ואבא שלי לא מסכים לי, וגם אמא שלי לא מסכים לי. לא, זה קובי רונדרית. יש לי פה את הנפצים. מישהו מכיר את הפקפק? לא פקפק. אסור לי לעשות את זה בחדר שלי, אבל בוא נעשה את זה, כי זה עושה ריח מסריח, כאילו לא מסריח, ריח של עשן. טוב, בוא נעשה 3, 2, 1. רגע. לא משנה לדוד. וואי, איזה ריח חזק. למה עשיתי את זה? אסור לעשות את הדברים האלה. זה יהיה ריח של 5 דקות. טוב, סיימנו עם הנפצים. נעבור עוד כמו גומי כזה. מישהו מכיר את זה? דקה, אני אביא את זה. את הלייזר. הנה, הבאתי את הלייזר. זה לייזר. טוב, אתם רואים שאין פה כלום. דקה, בוא נעשה את זה חלק. הנה, דקה אני אחזור. אתם רואים שאין פה כלום שחלק זה? אני אקרב את זה. תראו, אני עושה ככה. מה זה? עין. יש בפנים עין, דקה, אני אוציא אותה. טוב, צריך להוציא אותה, דקה. זה כזה עין, רואים? עושים איזה דמויות וכאלה.
בדיוק אבא שלי הפריע לי, אז יצאתי לעשות וחזרתי. אז תראו, עושים ככה. אתם רואים שחלק, אין סגול, אין כלום, תראו. דקה. בבקשה. תראו, אני עושה את זה ממש. טק, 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 טק. איזה צבע נהיה? וואו! וואו! טוב, סיימנו עם הדבר הזה, נעבור זה. מה אתם חושבים, שזה זרם, ג'וק, או זרם או ג'וק? מי טוב, לא משנה. בסדר, אני אומרת שזה ג'וק. וואי. אח שלי, אני פחדתי לגעת בזה, חשבתי שזה זרם. אח שלי משך, טוב, אני רוצה, כי הוא ידע שזה סתם. משך, פתאום לא קרה כלום, פתאום צעקתי, נבלתי מה קרה לו. הוא מראיה, הוא עבד עליי. טוב, זה הסליים שכבר דיברנו עליו. דבר ראשון, הקובייה ההונגרית. אני כבר הרבה זמן מנסה לפתור את הקובייה ההונגרית. ואני לא מצליחה, אוקיי, בוא נעשה את זה ככה. אתמול היה לנו בבית ספר, אני בעירונית ט', מישהו מכיר? טוב, אני לא מצליחה להראות לכם. עשיתי ציפור, ועשתה לי זה. ומי מכיר את הדבר הזה שעושים, את החצי הזה? טוב, תרשמו שיר חדד באינסטגרם, שיר באנגלית 20400 ותראו אותי, איזה יפה היא. ככה, כאן מצויר, וכאן יש, שלד, אבל זה, היא עשתה לי שלד של בנות ממש יפים, כמו פרח כזה. טוב, אז עשיתי זה, ואת זה, ואז אחרי זה כולם כבר הלכו לים, אז גם אני הלכתי איתם לים. הלכנו לים. טוב, מישהו יודע לפתור את הקובייה ההונגרית שיכתוב לי בתגובות למטה, מה לרשום כאילו, אם הוא יודע, ואז אני אפתור אותה. הלוואי שאני כבר אצליח. טוב, אז כאן אם אתם עושים שיר חדש, אז יאללה. ביי, פעם הבאה נעבוד ב-1 באפריל, נעבוד על אנשים בטלפון ב-1 באפריל. יאללה, ביי.